שלום, אני רוצה לדבר על האוזניות שקניתי של בוז, הדגם OE2, און איר כאילו, הוא בדיוק על הגודל של האוזן. עכשיו, קיבלתי עם האוזניות את הנרתיק הזה, שקל כמו חתיכת נייר, כאילו שקל כלום, מאוד איכותי עם ריצ'ארג'. עכשיו, זה אוזניות מתקפלות, מאוד קומפקטיות, בקושי תופסות מקום. ככה הן נפתחות, וקיבלתי גם כבל, כאילו. הכבל הזה נכנס לכל הסמארטפונים. זה אוזניות מאוד ניידיות, ממש נוח להעביר אותם כאילו ממקום למקום ולהסתובב איתם, עם 147 גרם, לא שוקלות כלום. טוב, אני מכניס את הכבל פה. עכשיו, למה הכבל כאילו מתנתק מהאוזניות? שתי סיבות שאני כאילו חשבתי עליהן. סיבה אחת, נוחיות לקפל את הכבל ולשמור עליו, שהוא לא יהיה דבוק לאוזניות ויוכל להתקפל כאילו באופן לא טוב או משהו. זה שומר עליו שאתה מקפל אותו יפה בנפרד. סיבה שנייה זה, הוא מאוד דק והוא עדין כאילו. אם אתה נתקע במשהו, בדלת, או שאם הכבל הזה פתאום נתקע בידית או משהו, אז במקום להיקרע הוא מתנתק מהאוזניות. זה משהו ממש טוב. עכשיו, תיזהרו מחיקויים. אני קניתי את זה, קיבלתי אחריות שנה של ניופן. אז תיזהרו לא לקנות כאילו ממקור לא ידוע, כי יש לזה הרבה חיקויים לחברה הזאת. עכשיו פה אפשר לפתוח לנוחיות. עכשיו אני אשים רגע שיר. האטימות ממש טובה שלהם. שומע את עצמי כזה חלש עכשיו. סתם שתשמעו כאילו מחוץ לאוזניות. אפשר לשמוע ממש חזק, מגיעות לאיכות ממש גבוהה, במיוחד באייפונים. זה הרפידה שלהם, של הבפנים, זה ספוגית ממש נוחה. זהו, סך הכל אני חושב שעשיתי קנייה טובה, ואני מאוד מרוצה מהם, הן מאוד איכותיות ביחס למה שיש בשוק. החלקים שלהם נחשבים לממש טובים, יש להם גם תגובות טובות. וזהו, שיהיה לכם יום טוב. אני מקווה שעזרתי לכם לקבל, כאילו, לשיקול דעת אם לקנות את זה או לא. ולהתראות.